ספר נפש החיים של רבי חיים מוולוג'ין. זה ספר יסוד שנותן הדרכה לאדם בכל תחומי החיים, בפרט מלמד אותו את גדולת האדם. היום עיקר הבעיה של הדור, שאנשים מזלזלים בעצמם. לא, לא מרגישים שאם הוא דיבר כך, אז הוא עשה משהו, אם הוא עשה מעשה כזה, מה כבר עשיתי? תחושה כזאת של הכל בסדר. והוא לא מבין איזה כוחות אדירים הקדוש ברוך הוא נתן לאדם. שכל פעולה, כל דיבור, כל מחשבה יכולה לשנות ולפעול בעולמות עליונים ובעולם הזה. כאן הוא מתחיל בשער א' בספר נפש החיים. קודם כל הוא מסביר מה זה שכתוב, בצלם אלוקים עשה את האדם. בעיקר הוא מתעכב, למה כתוב אלוקים? יש הרבה שמות לקדוש ברוך הוא, דרכי הנהגה של הקדוש ברוך הוא. השם זה סוג של הנהגה. אלוקים זה שם של כוחות, דינים. הוויה זה שם של רחמים, מידת הרחמים. כשהקדוש ברוך הוא עוצר שלא להעניש את הרשעים, מפעיל את מידת ערך אפיים. אז זה נקרא אני אל שדי. כמו שאמרתי לעולמי די, שעצרתי את ההתפשטות, ככה גם כשיש דינים שצריכים לרדת, אז השם הזה, כשהקדוש ברוך הוא מפעיל את ההנהגה הזו, זה אומר שהוא משתמש בשם הזה. יש שם צבאות. כשעושה, מכה את אויבי ישראל, מעניש אותם על כל הצרות שעושים לעם ישראל, כשיש עליהם דינים, אז זה שם צבאות. זאת אומרת, כל שם מבטא הנהגה אחרת של הקדוש ברוך הוא. אז למה כאן, כשאמר בצלם אלוקים עשה את האדם, אמר אלוקים? יש שמות אחרים, למה דווקא? זה עיקר השאלה שהוא רוצה לעסוק, אבל דרך אגב, הוא מתחיל קודם כל להסביר מה זה צלם. אז נראה את דבריו שער א', פרק א'. כתיב, ויברא אלוהים את האדם בצלמו, בצלם אלוהים ברא אותו. וכן כתיב, כי בצלם אלוהים עשה את האדם. הנה עומק פנימיות עניין הצלם, ומדברים העומדים ברומו של עולם. והוא כולל רוב סתרי פנימיות הזוהר. מה זה בכלל צלם אלוקים? הרי הקדוש ברוך הוא אינו גוף ולא דמות הגוף. אז מה זה הצלם הזה? צלם, זה פירושו שהאדם דומה לאלוקים. בצלם נעשה אדם בצלמנו כדמותנו. זה בדמיון לאלוקים, והקדוש ברוך הוא אינו גוף ולא דמות הגוף. על זה הוא אומר שיש בזה עניין נסתר, זה כולל רוב סטרי פנימיות הזוהר. באחד הפרקים הבאים הוא קצת מרחיב, נותן לנו טעימה מהדברים האלה של המשמעות של מה זה צלם על פי תורת הסוד. אבל פה הוא עכשיו מתחיל על פי הפשט. אמנם, כאן נדבר במילת צלם בדרך הפשטנים הראשונים ז"ל, על פסוק נעשה אדם בצלמנו כדמותנו. הוא מרמז פה לדברי הרמב״ם במורה נבוכים. הרמב״ם בתחילת מורה נבוכים עומד על השאלה הזאת, מה זה בצלם. והוא כותב, והוא, כי מילת צלם ודמות כאן אינו כמשמעו. זה לא כמו שבעברית אחד אומר, אני דומה לו, לא, וכולם מבינים שאם יש לו פרצוף כזה, אז הוא דומה. כמו שני תאומים שמתאימים אחד לשני, שזה עניין של חיצוניות. אינו כמשמעו, כי כתוב מפורש, ומה דמות תערכו לו. בסוק בישעיהו, פרק מ', ומה דמות תערכו לו. איזה דמות אתה יכול לדמות לקדוש ברוך הוא? הרמב״ם גם מוסיף שכתוב, אתה הוראת על הדעת כי השם הוא האלוקים, בשמיים ממעל ועל הארץ מתחת. גוף יכול להיות בשמיים ממעל ועל הארץ, מישהו רואה איזה גוף שנמצא מלמעלה עד למטה? מה זה, ברור שהקדוש ברוך הוא אינו גוף ולא דמות הגוף. יש הרבה פסוקים שברור שהקדוש ברוך הוא לא במושגים אנושיים. לא כמו שנתפס אצל הנוצרים ועובדי אלילים. שמה זה אלוקים? זה סבא זקן שיושב על ענן באיזה מקום ומסתכל עליך. הקדוש ברוך הוא מלוא כל הארץ כבודו. היסתר איש במסתרים ואנוכי לא הראנו נאום השם? בעץ חיים מסביר האריזל שבתחילה אור האין סוף היה ממלא את הכל. אור האין סוף זה לא שהקדוש ברוך הוא אור. מי שאומר שהקדוש ברוך הוא אור כבר נפל בכפירה, נפל בהגשמה. אינו גוף ולא דמות הגוף וגם לא אור. אומרים אור האין-סוף על דרך המשל, אור זה העניין הכי רוחני שאנחנו מכירים, אז משתמשים במילים אור האין-סוף רק כדי לסבר את האוזן. אז הוא אומר, בתחילה היה אור האין-סוף ממלא את הכל. ואז לא הייתה אפשרות של שום נברא להתקיים. המציאות האלוקית, כל, כל, כל דבר אחר מתבטל. והקדוש ברוך הוא צמצם את אורו במקום מסוים כדי לאפשר מציאות של נבראים. והוציא קו של אור לתוך מקום הצמצום. ומזה השתלשלו כל העולמות. Yeah. האור הזה התפרץ והתפשט לצדדים, נהיה עולם אק. אחר כך עולם האצילות, בריאה, יצירה, עשייה. עד התחתית הפנימית, שזה העולם החומרי. התחתית של עולם העשייה זה העולם החומרי, שהזוהר הקדוש קורא לו, ועשה באומנות אור שאינו מאיר. מה זה חומר על פי הזוהר? אור שאינו מאיר. זו הגדרה פיזיקלית מדהימה, מה שהיום המדענים גילו במאה השנים האחרונות, שהחומר בחלקיקים הקטנים שלו מתנהג כמו אור. ועבורם זה היה הפתעה, הבינו שיש אור ויש חומר, לא קשור אחד לשני. ומצאו שהחומר מתנהג כמו אור. ובפיזיקה זה דבר חדש, פלא. אבל הזוהר הקדוש אומר בפירוש, מה זה חומר? זה אור שאינו מאיר. זה עבר שלבים מסוימים, התחיל כמובן בדבר שהוא מאוד גבוה, שלא שייך גם למושג של אור, אבל לאט לאט הלך ונעשה אור, שזה כבר מושג יותר מורגש, עד שיצר באומנות אור שאינו מאיר, שזה כל העולם החומרי. נמצא שאור האינסוף מקיף את הכל וממלא את הכל. גם מקום הצמצום זה לא שאין אור, יש את האור האינסוף, רק לא כמו מסביב. זה מקום הצמצום על דרך המשל, ככה זה נקרא. נמצא שהוא מקיף את הכל, ממלא את הכל. זה גם מסביר את עומק דברי חז"ל, שמכנים את הקדוש ברוך הוא בשם מקום. נכון, גם בהגדה של פסח אומרים ברוך המקום ברוך הוא. או מצוות שבין אדם לחברו ומצוות שבין אדם למקום. למה הוא נקרא מקום? מה זה קשור למקום? אומרים חז"ל, לפי שהוא מקומו של עולם ואין העולם מקומו. לא כמו אצלנו. אנחנו נמצאים בעולם. אז העולם זה המקום שלנו. והקדוש ברוך הוא, אצלו זה הפוך. העולם נמצא בו. הוא מקומו של עולם ואין העולם מקומו. זה הביאור של מלוא כל הארץ, כבודו. זה גם עונה על שאלות שהרבה מבולבלים היום, שואלים האם הקדוש ברוך הוא יכול ליצור איזה אבן שהוא בעצמו. לא מכירים את השאלה הזו. זה צריך לדעת שהשאלה הזאת היא הבל הבלים ומבלבלת ומטעה. כי משחק מילים שאין בה שום היגיון. מי ששאל את השאלה הזו חושב שקדוש ברוך הוא זה איזה אדם או איזה דמות, איזה יצור, שהוא, ואז השאלות, יכול להרים, לה, אבל כשמבינים שהקדוש ברוך הוא מלוא כל הארץ, כבודו, ממלא את הכל ומקיף את הכל. לא שהוא נמצא באיזה פינה מסוימת בעולם. אז ודאי שלא שייך לשאול שאלות מהסוג הזה. טוב, נחזור לדברי נפש החיים. אז הוא אומר, והוא, כי מילת צלם ודמות כאן אינו כמשמעו. כי כתוב מפורש, ומה דמות תערכו לו? אלא פירושו, דמיון מה, באיזה דבר. כמו, דמיתי לקעת מדבר. דוד המלך, כשסבל הרבה, אומר, דמיתי לקעת מדבר. לקעת מדבר זה עוף שנמצא במדבר, והוא עוף שנודד הרבה וסובל הרבה. ככה נראה על כל פנים, נראה כמו סובל, נודד הרבה. דוד המלך אומר, דמיתי לקעת מדבר. אני דומה לעוף הזה שנמצא במדבר, שקוראים לו קעת. מה פה שהוא דומה? כי לא נעשו לו כנפיים וחרטום. ודאי שאין הכוונה חיצונית, שדוד המלך מה היה לו כנפיים וקיבל מקור, ולא נשתנה צורתו לצורת הקעת. רק שנדמה אז במקרה פעולותיו שהיה נע ונד, כמו הקעת מדבר, שהוא ציפור בודד ומעופף ממקום למקום. כך הוא לפי הפשטנים הראשונים, זיכרונם לברכה. וכן על דרך זה הוא עניין מילת צלם, כי הם הדומים במשמעם בצד מה. הוא אומר, כשהאדם דומה לאלוקים, לא שהוא דומה לו בחיצוניות, כי הקדוש ברוך הוא אינו גוף ולא דמות הגוף, אלא כמו שדוד אמר, דמיתי לקעת מדבר, והוא לא מתכוון לומר, יש לי צורה חיצונית של קעת מדבר, אלא בדבר מסוים אני דומה, כך גם האדם דומה לאלוקים בדבר מסוים. עד כאן פרק א' בנפש החיים. נעבור לפרק ב'. אמנם, להבין עניין אומרו בצלם אלוקים דייקה, ולא שם אחר. יש הרבה שמות. למה נקט פה דווקא צלם אלוקים? זה הנושא העיקרי. מה שהוא התחיל לפני, זה רק הקדמה להבין מה זה בצלם. אבל העיקר מה שהוא רוצה לעמוד כאן, מה פירוש האדם נברא בצלם אלוקים. למה לא בצלם הוויה? למה לא בצלם צבאות? כי שם אלוקים ידוע פירושו. שהוא מורה שהוא יתברך שמו בעל הכוחות כולם. כמו שמבואר בטור אורח חיים סימן ה. אל זה כוח, פירוש המילה אל זה כוח, כמו יש לאל ידי לעשות עמכם. גם אלי מלחמה שהיו נוגחים את השערים. איל, נקרא איל, כי הוא בעל כוח, מתנגח עם האיל השני, עם הקרניים שלהם. אל זה כוח. אלוקים בלשון רבים, בעל כל הכוחות. לא שהקדוש ברוך הוא הרבה, כמו שיש כופרים שטעו בזה, אמרו בראשית ברא אלוקים, משמע שיש כמה. והם טיפשים, כתוב ברע. איך אתה מסביר שאלוקים זה הרבה? לא כתוב בראו, כתוב ברע. מתוך המילה ברע אתה כבר מבין שהוא אחד. אז מה זה אלוקים? שמי שהוא בעל כל הכוחות, זה הפירוש אלוקים. ועניין מה שהוא יתברך נקרא בעל הכוחות, מה פירוש בעל הכוחות יותר בעומק, שזה לא רק שכל הכוחות יש לו אותן? כי לא כמידת בשר ודם מידת הקדוש ברוך הוא. כי האדם כשבונה בניין דרך משל מעץ, אין הבונה בורא וממציא אז מכוחו העץ. רק שלוקח עצים שכבר נבראו, הוא מסדרם בבניין. ואחר שכבר סדרם לפי רצונו, אם שכוחו הוא סר ונסתלק מהם, עם כל זה הבניין קיים. זאת אומרת, בן אדם לוקח עץ, בונה מזה בית, עושה שולחן, הוא לקח חומר קיים, עשה את השולחן, השולחן קיים. עכשיו השולחן צריך אותו, כשהנגר סיים, הבנה היא סיים לבנות את הבית. הם צריכים את מי שעשה אותם? הוא יכול ללכת, יכול לעשות מה שהוא רוצה, והבניין עדיין קיים. גם אם האדם הזה ימות, השולחן והבניין עדיין קיימים, הם לא צריכים את הכוח שלו שימשיך הלאה. בזמן הבנייה הם צריכים את האדם. אבל הוא יתברך שמו, כמו בעת בריאת העולמות כולם, בראם ואמציאם, הוא יתברך יש מאין בכוחו הבלתי תכלית, כלומר הבלתי מוגבל. כן מאז, כל יום וכל רגע ממש. כל כוח מציאותם וסדרם וקיומם, תלוי רק במה שהוא יתברך שמו, משפיע בהם ברצונו יתברך כל רגע, כוח ושפעת אור חדש. ואילו היה הוא יתברך מסלק מהם כוח השפעתו אף רגע אחד, כרגע כולם היו לאפס ותוהו. הוא אומר, הבריאה עצמה לא דומה לשולחן. הבריאה ביחס לבורא לא, בור, לא דומה לשולחן או לבית ביחס לנגר או לבנאי. הנגר, בנאי, סיים הלך, השולחן קיים. אבל הבריאה צריכה כל הזמן את השפע שהקדוש ברוך הוא נותן לבריאה. כמו אם נמשיל את זה על דרך המשל במושגים של היום. כשיש מערכות חשמליות שעובדות, מכונות, מפעל ענק, יש שם תאורה, יש מפעלים, מייצרים, הכל נראה שם משהו עצום ואדיר, עצמאי לחלוטין. אבל מה יקרה אם תחנת הכוח לפתע תשבות, תפסיק לספק חשמל, הכל נעלם. היה סרט על הקיר, אתה רואה את כל העולם, הסרט נעלם. האורות קבעו, המכונות מפסיקות לפעול. בבריאה זה, זה עוד יותר, לא רק שהמכונות מפסיקות לפעול, אלא אם הקדוש ברוך הוא מפסיק לתת את ההערה שלו, כל הבריאה מתנדפת, הכל נעלם, כמו בסרט, הכל, אין חשמל, הכל נעלם. זה מה שהוא אומר. אילו היה הוא יתברך, מסלק מהם כוח השפעתו אף רגע אחד, כרגע היו כולם לאפס וטוב. וכמו שיסדו אנשי כנסת הגדולה, בתפילה, בברכת יוצר, המחדש בטובו בכל יום תמיד מעשה בראשית. מה זה מחדש תמיד? פעם אחת הוא ברא וזהו, אז זה הוא אומר שלא. היינו תמיד ממש כל עת ו וראייתה מפורשת כאמור, לעושה הורים גדולים. בתהילים כתוב, בתקוף ל"ו, לעושה הורים גדולים, כי לעולם חסדו. שלא אמר עשה, אלא עושה. בפועל, הקדוש ברוך הוא כל רגע ורגע עושה הורים גדולים. מה זה הורים גדולים? זה הכוכבים, השמש. וזהו שנקרא, הוא יתברך שמו האלוקים, בעל הכוחות כולם. שכל כוח פרטי הנמצא בכל העולמות, הכל, הוא יתברך שמו הבעל כוח שלהם. שמשפיע בהם הכוח וגבורה כל רגע, ותלויים בידו תמיד, לשנותם ולסדרם כרצונו יתברך. עד כאן פרק ב', ממשיך בפרק ג', כן בדמיון זה כביכול, ברא הוא יתברך את האדם, וישליטו על ריבי רבבן, כוחות ועולמות אין מספר, ומסרם בידו, שיהה הוא המדבר והמנהיג אותם, על פי כל פרטי תנועות מעשיו, ודיבוריו, ומחשבותיו, וכל סדרי הנהגותיו, הן לטוב, או להפך חס ושלום. כי במעשיו ודיבוריו ומחשבותיו הטובים, הוא מקיים ונותן כוח בכמה כוחות ועולמות עליונים הקדושים. ומוסיף בהם קדושה ואור, כמו שכתוב, ואשים דברי בפיך לנטוע שמיים וליסוד ארץ. וכמאמרם זיכרונם לברכה תקרי אל תקרא בנייך אלא בונייך. כי המה המסדרים עולמות העליונים כבוני המסדר בניינו, ונותנים בהם רוב כוח. פה הוא נותן לנו להבין פסוקים ומאמרי חז"ל שאנחנו רגילים לומר אותם ככה בלי להתבונן מה מסתתר מאחוריהם. בפרק א' הוא הסביר מה פירוש בצלם. בפרק ב' הסביר מה פירוש אלוקים, שהוא בא על כל הכוחות כולם, שכל מה שקיים בבריאה, כל רגע ורגע הקדוש ברוך הוא נותן את ההערה התמידית שלו כמו זרם חשמל כדי לקיים את כל הבריאה. ואם הוא יפסיק הכל מתבטל. פרק ג' הוא עובר להסביר עכשיו מהו האדם שנברא בצלם אלוקים. שגם האדם באותה מידה נברא עם כוחות אדירים שכל הבריאה פועלת על פי המעשים של האדם. דיבור, מחשבה, מעשה, עד כמה האדם קיבל כוחות עליונים ואדירים. חשוב להדגיש שבמבט ראשון זה נראה תמוה. כי האדם מרגיש שאני לא בורא עולם, מי אני בכלל? אבל צריך שיזכור שהוא נזר הבריאה. למשל, מה מבדיל את האדם מכל בעלי החיים שיש בעולם? הדיבור. עיניים יש לאדם, יש גם לבעלי חיים. היכולת לנוע, יש גם לבעלי חיים. הדבר היחיד שיש אותו לאדם ואין אותו לבעלי חיים, זה הדיבור. יש שפת בעלי חיים שזה ברמה אחרת לחלוטין, ברמה ירודה, לא כמו אצל האדם. האדם יש לו יכולת לתקשר על ידי שהמחשבות שלו יוצאות מהפה. מוציא אוויר בסך הכל, ועל ידי תנועה של ידיים, שיניים, שפתיים, לשון וכולי, הוא מעצב מילים, מעצב רעיונות. זה דבר מדהים, מי שהתבונן פלאי הבריאה, זה הפלא הכי גדול. אנחנו לא מתפעלים בגלל ההרגל. אבל מצד האמת, זה דבר פלא, שכדי להבין את העוצמה, צריך להיכנס קצת לעולם בעלי החיים ולהבין את ההבדל שבין האדם. למה האדם קיבל את הכוח הזה? כתוב שם בפסוק, בייצר השם אלוקים את האדם עפר מן האדמה. ויפח באפיו נשמת חיים, מה זה הנשמה? זה חלק אלוקה הממעל. ויהי האדם לנפש חיה, מסביר התרגום אונקלוס. מה זה ויהי האדם לנפש חיה? לרוח ממללה. הוא לא אומר שאדם לנפש חיה שהתחיל ללכת, התחיל לראות, אלא לנפש חיה, לרוח ממללה, לכוח מדברת. כמו שבורא עולם יש לו את הדיבור, במושגים אחרים, זה לא כמו אצלנו שפתיים ושיניים. אינו גוף ולא דמות הגוף, אבל כוח הדיבור שבאדם צריך לדעת שהוא כוח אלוקי, זה לא כוח רגיל. ולכן כמו שהקדוש ברוך הוא, ויאמר אלוקים, יהי אור ויהי אור, הדיבור שלו יוצר מציאות, גם האדם בדיבור שלו יוצר מציאות. במחשבות שלו, הרצון האלוקי, זה מעין המחשבה שיש באדם. זה סוג אחר, אצל האדם זה כמו משל לנמשל שלמעלה. של אבל צריך לדעת שהאדם, בצלם אלוקים עשה את האדם. אז זה מה שהוא מסביר, שבמעשיו ודיבוריו ומחשבותיו הטובים, הוא מקיים ונותן כוח בכמה כוחות ועולמות עליונים קדושים, ומוסיף בהם קדושה ואור. זה הפירוש של המאמר חז"ל, ורב שלום בנייך, אל תקרא בנייך אלא בונייך. הפסוק לא מנוקד. מה זה אל תקרא בנייך אלא בונייך? הכוונה, בגלל שהוא לא מנוקד, אז בפשט קוראים בנייך, אבל בעומק, תנקד את המילה בנייך בצורה שונה. לכן התורה לא מנוקדת, כי יש בה הרבה רבדים של הבנות ממסלולים שונים. בונייך, זה נקרא ורב שלום בנייך, שיש שפע גדול שהקדוש ברוך הוא נותן שלום וברכה וטובה למי שבונה את כל העולמות כולם. מי זה? זה התלמידי חכמים. כשאדם יושב ועוסק בתורה, מצוות, מעשים טובים, הוא בונה את כל העולמות. כי המה מסדרים עולמות העליונים כבונה המסדר בניינו. מי שראה אתר בנייה, הכל הפוך. בא בניי, לוקח מסדר, יצר בניין פאר. קח תלמידי חכמים, אדם שעובד השם כראוי, בונה את הבניין. ובהיפוך חס ושלום, על ידי מעשיו או דיבוריו ומחשבותיו אשר לא טובים, אפילו מחשבה, אם זה לא טוב, הוא מהרס רחמנא לצלן כמה כוחות ועולמות עליונים הקדושים, לאין ערך ושיעור. כמו שנאמר, מהרסייך ומחריבייך, ממך יצאו. או מחשיך, או מקטין אורם, או קדושתם, חס ושלום. זאת זה דרגות. יש מצב שהוא הורס, תלוי מה הוא עשה. או שהוא מחשיך, לא הרס לגמרי, אבל החשיך. או הקטין אורם וקדושתם, חס ושלום. הוא מוסיף כוח לעומת זה במדורות הטומאה, רחמנא ליצלן. יש את הכוחות של הסטרא אחרא שיש בעולם, שהקדוש ברוך הוא ברא כדי לתת יצר עד שיבוא משיח, שאז ועלו משהים בהר ציון לשפוט את הר עשיו, והייתה להשם לה המלוכה. והקדוש ברוך הוא פרא את העולם עם פגם מסוים, כדי שהאדם הראשון, אם היה עומד בעץ הדעת, היה מתקן אותו, והיינו מיד עוברים לימות המשיח לזמן קבלת השכר. כי עמדנו כולנו בניסיון, שהיינו כלולים בנשמתו. כשלא עמד בניסיון, אז כבר העולם הוחשך והתקלקל, נוסף כוחות בסטרא אחרא, והיום כל הפעולות שלנו, מצוות לכאן ועבירות לשם, זה פועל בתיקון הבריאה, או חס ושלום בקלקול. עד שיבוא משיח שעולם יגיע לשלמותו ולתיקונו. זהו ויברא אלוהים את האדם בצלמו בצלם אלוהים וכולי. כי בצלם אלוהים עשה את האדם. שכמו שהוא התברך שמו, הוא האלוקים בעל הכוחות הנמצאים בכל העולמות כולם. ומסדרם ומנהיגם כל רגע כרצונו. כן השליט רצונו יתברך את האדם, שיהיה הוא הפותח והסוגר של כמה אלפי ריבועות, כוחות ועולמות. על פי כל פרטי סדרי הנהגותיו, בכל ענייניו, בכל עת ורגע ממש. כפי שורשו העליון של מעשיו ודיבוריו ומחשבותיו, כאילו הוא גם כן הבעל כוח שלהם כביכול. זאת אומרת, כאילו האדם הוא אלוקים. שהוא פועל כאן ומשפיע על הדברים. מה שהוא רמז כאן, שהאדם פועל כפי שורשו העליון של מעשיו ודיבוריו ומחשבותיו. מה פירוש המילים האלה כפי שורשו העליון של מעשיו ודיבוריו ומחשבותיו? כי המעשה והדיבור והמחשבה, כל אחד שורשו בעולם אחר. מנת האצילות, בריאה, יצירה, כל הפעולות של האדם יש לזה שורש אחר. וכל מעשה, כל מחשבה שהוא עושה כאן, גם מכוון. יש לנו רמח איברים ושסה גידים, כנגד רמח מצוות עשה, שסה מצוות לא תעשה, שהכל מקביל למבנה של העולמות העליונים. אז האדם פועל במצווה, נתן אור באיבר של הגוף והנשמה שמכוון כנגד אותו דבר, ומיד באותו עולם, שאותו עולם שייך לאותו, לאותו איבר ולאותו חלק שיש באדם. ואמרו זיכרונם לברכה באיכה רבתי. רבי עזריה בשם, בשם רבי יהודה בן סימון אומר, בזמן שישראל עושים רצונו של מקום, מוסיפים כוח בגבורה של מעלה. זה על דרך הכבוד, לא אומרים בקדוש ברוך הוא. אז אומרים, מוסיפים כוח בגבורה של מעלה. כמה, כמה דעת אמר, כמו שנאמר בפסוק, באלוהים נעשה חיל. אז הוא מסביר, פשט הפסוק, באלוהים נעשה חיל, ש, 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 שעל ידי הקדוש ברוך הוא אנחנו נעשה חיל. אבל על דרך הסוד, באלוקים נעשה חיל, כלומר שהאדם עושה כוח באלוקים. נותן כוח לקדוש ברוך הוא כביכול. זה גם מה שהוא ממשיך בהמשך הפסוקים שנראה תכף. ובזמן שאין ישראל עושין רצונו של מקום, כביכול מתישין כוח גדול של מעלה. דכתיב צור ילדיך תשי. מה זה צור ילד? צור זה סלע. זה כינוי לקדוש ברוך הוא. שהוא חזק בעל כל הכוחות. כמו צור משלא אכלנו, שאומרים בפיוט. גם בתורה יש עוד פסוק, הצור תמים פעלו. לא. זה כינוי לבורא עולם. צור ילדיך, הקדוש ברוך הוא שיצר אותך, תשי, החלשת אותו. כמו מטשת כוחו של אדם, החלשת אותו. וכי האדם יכול להחליש את הקדוש ברוך הוא? אבל הכוונה שהקדוש ברוך הוא מעצמו רוצה לתת רק שפע וטוב וברכה לכל הבריאה, לכל העולמות, הרוחניים והגשמיים. אבל הוא נתן כוח לאדם שיתערב לו בעניין הזה. שהאדם יוכל, חס ושלום, להחליש כוח של מעלה. ובכמה מקומות בזוהר הקדוש, דחווה ברנש עבדין פגימו לאלה. החטאים של האדם, החובות של האדם, עושים פגם למעלה. וכן להפך כנזכר לאל. וזהו שאמר הכתוב, תנו עוז לאלוהים. ובזוהר יש פרשת בו, ויהי היום ויבואו וכולי להתייצב על השם. כתבען לקיימה על ינון עבדין דישראל, על השם ודאי קיימין. מה זה ביבואו להתייצב על השם? מה זה להתייצב על השם? על זה הוא מסביר הזוהר הקדוש, שכאשר המקטרגים שנעשו מהעבירות של בני אדם באים לקטרג על עם ישראל, על השם ודאי כימין. זה כאילו באים לקטרג על הקדוש ברוך הוא. מה הם יכולים לה... אבל הכוונה כנגד הרצון, הוא רוצה להיטיב, והאדם גורם נגד רצון השם. אז הקטרוג הזה זה גם הופך להיות נגד רצון השם. דא ישראל, שהרי כאשר ישראל עבדין עבדין דלא כשרן, עושים מעשים שאינם טובים, כביכול מתישין חילה דקודשה בריחו, כך אומר הזוהר, כביכול מתישים את הכוח של הקדוש ברוך הוא. וכד עבדין עבדין דקשרן, כאשר עושים מעשים טובים, יהבין תוקפה וחילה לקודשה בריחו. נותנים חוזק וכוח לקדוש ברוך הוא. ועל דא כתיב, על זה כתוב, תנו עוז לאלוהים. במה? בעובדין דקשרן, במעשים טובים. עד כאן דברי הזוהר. ממשיך רבי חיים וולוז'ין, ולכן אמר לאלוקים, תנו עוז לאלוקים. לתת לו כוח כביכול. וכן באלוקים נעשה חיל. כתוב פה עצמו. שפירושו בא על הכוחות כולם וכאן נזכר להם. עד כאן פרק ג', מל. נמצא בסיכומם של דברים, מה שלימד אותנו כאן רבי חיים וולוז'ין, יסוד גדול על פי דברי הזוהר הקדוש, שהאדם עצמו צריך לדעת כמה האחריות המוטלת עליו להיות תמיד שליט בעצמו. לא יחשוב, עשיתי ככה, אז אמרתי ככה, אז עלה בדעתי הרהור כזה, הסתכלתי שם, אז מה קרה? לא קרה שום דבר. צריך לדעת שהמחשבה שלו כאן מיד מפעילה מערכות עליונות למעלה. הדיבור שלו כאן מיד משפיע. המעשה שהוא עושה, בין אם לטובה, בין אם לרע. אז כמו שחייל יודע שהוא מקבל מטוס להנהיג אותו, יש הבדל בין חייל שמקבל אקדח לבין החייל שמקבל מטוס. יודע, יש לי פה עכשיו עשרות או מאות מיליוני דולרים ביד. אם הוא... הורס את המטוס הזה, או אם הוא חס ושלום גורם למטוס הזה שיתפוצץ, אז לא רק לעצמו הוא מזיק, אלא גם יש פה כלי גדול שהוא צריך לדעת איך להשתמש בו. ככה אדם צריך לדעת שכשהוא פועל, הוא מיד מפעיל מערכות רוחניות עליונות, ועל פי זה ינהיג את מעשיו ואת דרכיו על פי רצון השם, בבחינת סור מרע ועשה טוב. בשיעור הבא, בעזרת השם, נמשיך פרק ד', שבו... רב חיים וולוז'ין לוקח אותנו עוד צעד אחד קדימה. חזקו ואמצו.